נשמע את דוקטור אבינועם דר, פסיכולוג קליני ומנהל שירותי ייעוץ לסטודנט מהמחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטת בר אילן, לדבר על המפגש עם האחר, בבקשה. לנושא שאני אדבר עליו, בעקבות הפנייה של הרב רפופורט אליי, הכנס הזה נוגע בעיקרו בסוגיות שהן סוגיות משפטיות, הלכתיות, שהבסיס בסופו של דבר לפסיקה הוא נובע מתוך המפגש עם המציאות, מתוך המפגש עם האדם האחר. זה יכול להיות אדם שמספר את הסיפור שלו, זה יכול להיות תובע ונתבע ועדים, ולצורך העניין הזה, כדי לנסות ולהבין מהי המציאות שבפניה אני ניצב, כל אדם זאת חוויה יומיומית שלו. כשהוא נפגש עם מישהו אחר, הוא מנסה להעריך או לשפוט, או להבין מהו הדבר שבפניו הוא ניצב. למקום הזה, הרב שבתאי ביקש ממני, ואני כרגע לא מדבר ממקום לא של פוסק ולא של משפטן, אלא ממקום של פסיכולוג, לנסות ולסרטט מה מתרחש בתוך המפגש שלה עם האדם האחר, ומהי הדרך שלנו, או אולי גם מהם המגבלות שלנו, או מהם המכשלות שיכולות להיות לנו, בתוך המפגש עם האחר, בניסיון שלנו להעריך את מה שקורה עם האדם האחר, ומתוך כך לגזור את ההלכה. אני אומר שבדברים שלי אני אנסה לזכור שלוש, ארבע גישות ממש מלמעלה, אבל נדמה לי שהן מציגות אספקטים שונים של המפגש עם האחר, ושכל אחת מהגישות האלה יכולה לתרום לנו משהו במפגש שלנו, אם כאדיוטות ואם כאנשי מקצוע ובוודאי כפוסקים או כדיינים. הגישה הראשונה שאני רוצה להתייחס אליה, וכמו שאמרתי, כפסיכולוגים אנחנו עסוקים ביומיום שלנו תמיד, במפגש עם האחר, בניסיון להקשיב לו, בניסיון להבין מהם החלקים הסובייקטיביים שלו, מה מחולל את המצוקה שלו. ובפסיכולוגיה הדבר הזה תפס מקום מאוד מרכזי. הגישה הראשונה שאני רוצה להתייחס אליה היא גישה שהייתי אומר כולנו היינו רוצים לאמץ אותה בשתי ידיים, בוודאי אנשים שיושבים על כס המשפט ובכלל אנשי מדע ולא רק כולנו. זאת הגישה שבדרך כלל מכונה אצלנו הגישה האובייקטיבית. כלומר, אני הייתי רוצה לגשת לאדם האחר בצורה נקייה, בצורה שכלתנית, במקום שבו אני מקשיב לעובדות, מנסה לאתר מהי האמת. אני לא נותן לכל העולם של הרגשות שלי, או כמו שדוקטור צוריאל רשי תיאר ככה בכמה מילים בדבריו של המאירי, את כל הדרמה שמתחוללת שם בבית הדין או בבית המשפט, ואני יושב שם קר רוח וקר דעת, מבלי לתת לעצמי להתערב. יותר מזה, אני צריך לחפש את הדרכים איך לנטרל את אותן השפעות מסיתות, מסיחות, מעוותות, גם בתחום של הפסיכולוגיה, בתוך המפגש עם המטופל, מתחוללות דרמות מאוד חזקות. אדם מביא למפגש את כל העוצמות הרגשיות שלו, והפסיכולוג הוא לא חסין, הוא חווה, הוא מרגיש. איך הוא יכול להיות שם מולו מקצועי, עובד. ובאמת, הסוגיה הזאת מאוד העסיקה את הפסיכולוגים, ואחד הפסיכואנליטיקאים בן הדור האחרון, סטיבן מיטשל, עשה סקירה של הגישות השונות, ואת הגישה הזאת, שאני הייתי מכנה אותה בשם הגישה האובייקטיבית, המדעית, הוא מייחס לפרויד. פרויד שייסד את הפסיכואנליזה, בא וטען, ואני מצטט את הדברים כמו שמנסח אותם מיטשל, ההנחה של פרויד הייתה כי אנליטיקאי יודע טוב יותר, מבין באופן בוגר ועמוק יותר את קשייו של המטופל ואת טבעם של החיים. לאנליטיקאי לבדו יש גישה לחוויה של המטופל. האנליטיקאי יודע מה אמיתי ומה אינו אמיתי. זה כמובן בניגוד למטופל, לאחר. שהוא בעצם נמצא באיזשהו מקום שהוא שרוי בתוך העולם הסובייקטיבי שלו, הוא מספר לי סיפור שהוא מעוות,
ובעצם לי, בידיים שלי, נמצאים כלים שאם אני אחקור מספיק, אני אלמד מספיק, אני אכיר את טבע האדם, אני אוכל לסנן ולהגדיר מהם הדברים הלא מודעים שמשפיעים עליו, ובצורה הזאת אני אוכל לזקק את האמת ולמסור אותה למטופל, ולהראות לו באיזה מקומות הוא בעצם מעוות את תפיסתו את המציאות. אני אגיד בסוגריים שעמדה דומה לפני כחצי שנה בכנס אחר שהיה, השופט צבי טל נדרש לשאלה הזאת בהקשר המשפטי. ושם הוא תיאר, בניגוד לגישתו, את גישתו של השופט שמגר, שרצה לטעון ששופט יכול לשבת על כס המשפט ולעשות את עבודתו מקצועית, לחשוב אובייקטיבית, להתייחס אך ורק לעובדות ולהגיע לאמת המוחלטת. התפיסה הזאת שבעצם שמה את הידע בידיים של איש המקצוע מתמקמת בעמדה שהיא עמדה סמכותית, שהידע נמצא אצלו כשהאחר בעצם מוסר את הדברים לא כפי שהם באמת. הסובייקטיבית שלו מעוותת אותם. הגישה הזאת שחותרת למין מדעיות זכתה לביקורת מאוד גדולה. בספר של עמנואל לוינס, ההומניזם של האחר, של האדם האחר, יש מבוא שכתבה קטרין שליה, והיא כותבת ככה: היה הומניזם שנוי במחלוקת בין האינטלקטואלים בצרפת, שהכריזו על מות האדם ועל ניצחון המבנים הפסיכולוגיים, הבלשניים והחברתיים המנהלים את הסובייקט. כלומר, המדע, הבלשנות, הפסיכולוגיה, הפסיכואנליזה, כל התחומים האלה, שכפי שתכף תראו, כונו מדעי האדם, חתרו למדעיות כזו שהפכה את האדם לשבוי ונתון בתוך אותם מבנים שבעצם מנהלים אותו. פוקו טען שמדעי האדם, פסיכולוגיה, ספרות, אתנולוגיה, אינם יכולים להיווצר מתוך שימוש במושג אדם, ולא עוד אלא שהם יכולים להפריך אותו. זאת אומרת, האדם הפך להיות למין כדור משחק במערכת של כוחות ומבנים קבועים, ידועים מראש, שהוא בעצם יציר כפיהם והתוצאה שלהם. והוא ממשיך ואומר, מות האלוהים שכבר הכריז עליו ניטשה, מוצא לדברי פוקו המשך הגיוני בסופו של האדם. במובן הזה, העמדה המדעית שבעצם טוענת לידע ושואפת להגיע לידע המוחלט, כמו כל ידע, אולי מביאה גם בסופו של דבר לדטרמיניזם, לשלילה או להגבלה של החירות, ובסופו של דבר אולי גם של האחריות. זאת הגישה הראשונה, ואני אומר אותה כאן קצת בצורה פשטנית, באמת ממעוף הציפור, כדי לנסות לזכור את התמצית של כמה גישות שונות. הגישה השנייה שונה לגמרי. היא מעבירה את המוקד ממני כמקשיב, שברשותו כמו נמצא הידע, אל האחר. כשההנחה היא שהידע בסופו של דבר מצוי אצל האחר, אם רק אני אקשיב לו כמו שצריך. אני צריך לספק לו רק את התנאים שיאפשרו את אותה התגלות של הידע, של הסיפור, שתואם את המציאות שהוא יכול לספר אותה. רק כך אנחנו נוכל לפרוס את המציאות של החיים שלו. את הגישה הזאת בפסיכולוגיה אפשר לייחס ולחבר שוב לאחד הפסיכואנליטיקאים הנודעים, קורט, שאחד המושגים המרכזיים בתורה שלו ובכלל בתוך התהליך התרפויטי הוא מושג האמפתיה. הוא הגדיר אותו היכולת לחשוב ולהרגיש את עצמך בתוך חייו הפנימיים של אדם אחר. זו יכולתנו לאורך כל החיים לחוות מה שחווה האחר. אני רוצה להשתמש לצורך ההמחשה של העניין הזה בסיפור המופלא שסיפר רב זריחובסקי. אותו רב שאת סיפורה של ביתו סיפרה דוקטור קטן, אני חושב מתאר בצורה נפלאה איך אותו רב משנה את העמדה שלו
כשהוא כותב את הפסיקה, או לפני שהוא נפגש עם הבת שלו, לפני שהוא מדבר איתה בטלפון, הוא נמצא אולי בעמדה הקודמת. בעמדה שמנסה לדבר על המשהו האובייקטיבי, על זמני, שהוא לא ייחודי, שהוא לא פרטיקולרי, הוא נכון תמיד לכולם. אבל ברגע שהוא שומע את הבת שלו זועקת את אותו תתה, תתה, הוא בעצם מתגלה מולו באותה יכולת אמפתית להתחבר למציאות, פתאום מתחברת לו מציאות, רב דייחובסקי העיר, הוא מעולם לא ילד. פתאום משהו מאותה החוויה של הלידה, הוא יכול היה להרגיש אותה, הוא יכול היה להבין אותה. פתאום הוא הבין שאולי משהו במציאות שנראתה מציאות מוחלטת, היא אולי מציאות מאוד ייחודית ומאוד פרטיקולרית, והיא זו שמחייבת את התשובה בהתאם למה שקיים מולך. זה בעצם להימצא במקום שבו המחיצות שביני לבין האחר כמו מוסרות ומאפשרות לי להכיר אותו טוב יותר. כדי שהדבר הזה יקרה, אחד הדברים המאוד חיוניים זה היכולת להתמקם מול האדם האחר בעמדה שהיא לא עמדה שיפוטית. אנחנו כולנו יודעים שכשאנחנו מדברים עם מישהו והאדם שמולנו נתפס כמישהו שיפוטי או ביקורתי כלפינו, משהו בנו מתכווץ, משהו בנו מצטמצם, לא יכול לספר את הסיפור הפנימי כמו שהיינו רוצים לספר אותו במלואו. והיכולת להתמקם בעמדה שהיא עמדה של קבלה, היא לא בהכרח הסכמה, היא קבלה של המוכנות לשמוע את סיפורו של האדם ולהיות איתו ולראות איך כל מה שהתנהל וקרה צמח כתוצאה מתוך אותה חוויה סובייקטיבית, זה יאפשר לו להתקרב לעולם שלו, למניעים שלו, לתחושות שלו ולמה שהוא הוביל בסופו של דבר לתוצאה הזאת. אולי החכמים אמרו את זה בדרך אחרת כשהם אמרו אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. זו אולי גם אותה הזיקה שמרטין בובר כינה בשם אני אתה. זאת גישה שבה בעצם יש כמעט, מתאר אותה כמעט כמו התמזגות ביני לבין האחר. מרטין בובר הולך עוד צעד ואומר שזה, כשאתה נמצא או מתמקם בעמדה הנדירה הזאת, אתה בעצם שומע את קולו של אלוהים. זו בעצם כמעט התגלות, זה החלק הייחודי, הנשמתי, הגילוי האלוהי של האדם שהוא מדבר אליך, שאתה שומע אותו. שהיא שונה מאוד מאותה עמדה שהוא קינה בשם אני הוא, שמשקפת עמדה של זרות, של התמקמות מול האדם, אולי בדומה לגישה הראשונה, כמעט כמו איזה אובייקט, מושא למחקר, משהו שאני מתמקם מולו מבחוץ ולא מתוודע אליו מבפנים. העמדה השלישית שאני רוצה להתייחס אליה היא הולכת ועם הקו הדומה הזה שהצגתי כרגע גם אצל קורט וגם אצל מרטין בובר, אבל נותנת דגש לעניין נוסף שנראה לי כמו משלים את אותו מהלך שבו התחלנו. זאת אותה גישה שאומרת, אם מרטין בובר או קור דיברו על האמפתיה כמשהו שמביא אותי כמו להתוודע לאחר דרך תהליך שהוא כמעט כמו התמזגות, אני מבין אותך, זה אותה גישה שמי שאולי ייצג אותה בצורה הכי ברורה זה עמנואל לוינס, זה אותה הנחה של אחרות. זאת אומרת, קיימת זרות שהיא אימננטית למפגש עם המישהו האחר. כלומר, יש סכנה מאוד גדולה להיות בטוח שגם ממקום של האמפתיה, אני מבין אותך. כי אם אני מבין אותך באופן טוטלי, יש אולי חשש שיותר משאני מבין אותך, אולי אני לא רואה את פניך הייחודיים. אולי אני שם עליך רק את מי שאני או את מה שבא מתוכי. לוינס קינה את זה לעבור על האיסור שלא תרצח, של למחוק את הפנים המיוחדות שיש למישהו האחר.
לוינס גם הוא, וזה נורא מעניין, בדומה למרטין בובר, גם, ושוב, אני לא יודע, אבל אני גם לא מנסה, אולי הם לא היו האנשים הדתיים במובן הקלאסי של המילה, אבל גם מרטין בובר מדבר בתשע קריאות תלמודיות במסה הראשונה שלו, ששם הוא מדבר על נושא של יום כיפור ועבירות שבן אדם למקום, עבירות שבן אדם לחברו, הוא גם מדבר על המפגש של האחר דרך הפריזמה של מפגש עם אלוהים. והוא כותב כך, השם הוא במובן מסוים האחר בהי הידיעה. האחר כאחר, האחר המוחלט. אולי ננסה לתרגם את זה, לית מחשבה תפיסה בכלל. לעומת זאת, הזולת, אחי, האדם, הרבה פחות אחר מאשר האחר המוחלט. אבל הוא מוסיף ואומר בהקשר של אותה מסה, הוא במובן מסוים אחר יותר מהאל. הדבר המרכזי שהוא מדגיש, זה את העובדה שבמפגש שלך תכבד את המקום שאליו אתה לא תוכל לחצות אולי לעולם, כיוון שנמצאת שם האחרות. הסכנה שבזהות שמעוותת, זאת שלא רואה את האחרות, אני רוצה אולי להשתמש במקור בהלכות דיינים, שנדמה לי שמשקף במשהו את העניין הזה. מופיע בשולחן ערוך, שכל מי שבא לידו דין, הוא מדמהו לדין אחר שבא לידו כבר מפסקו, ויש עמו בעיר גדול ממנו בחוכמה, ואינו נמלח בו, הרי זה בכלל הרשעים של ליבם גס בהוראה. ושם הבאר היטב מסביר, אף על פי שאותו הדין כבר שאל את פי החכם, שיכול להיות שדין הזה אינו דומה לראשון. כלומר, יכול להיות חיפזון, שבקלות רבה מאוד יכול בסופו של דבר לדמות מה שאינו דומה. והיכולת לראות את השונות או את הנפרדות היא מאוד חיונית גם בתוך המפגש עם האחר. אני רק אעיר בהערת סוגריים שזה מעניין לראות ששתי הגישות האחרונות שמחזיקות בעמדה שונה לגבי הידע ושמה אותו אצל האחר, שמותירות מרחב הרבה יותר גדול לאי הידיעה. מעניין שבשתי הגישות האלה איתם ביחד מופיעה גם החירות, מופיעה האחרות, האחריות סליחה, ההומניות, וגם הכניסה של אלוהים לתוך המשחק, כמעט זאת אולי הנוסחה המשלימה למה שציטטנו מקודם את מישל פוקו. אם הלכתי בתנועה הזאת מהמקום של האובייקטיביות, הנכון תמיד, העל זמני, למקום של הייחודי והפרטיקולרי, אני רוצה לסיים בגישה האחרונה. הגישה האחרונה לוקחת את זה לקצה עוד הרבה יותר חד. וזאת הגישה של הדור האחרון שתפסה מקום מאוד מרכזי, והיא כנראה קשורה בתהליכים שקשורים בכלל במדע, ואולי גם מושפעת מתיאוריות, משדות אחרים של הפיזיקה ותורת הקוונטים. זאת הגישה האינטרסובייקטיבית. הטענה של הגישה האינטרסובייקטיבית היא שאין לנו יכולת אמיתית לקרוא את המציאות. משום שהמפגש עם האחר משתנה בהתאם לסובייקט שנמצא מולו. כלומר, הוא ייחודי למפגש הספציפי. אנחנו כולנו מכירים את זה, ואני רוצה להשתמש בפסוק הנפלא בספר משלי, כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, שרשי שם במקום אומר, לפי מה שהאדם יודע שחברו אוהבו, כן הוא מראה לו פנים. זאת אומרת, המציאות שנוצרת ברגע נתון, היא נוצרת כתוצאה מריקוד משותף בין שניים. והאופן שבו אני מגיב, ושהאחר קולט את האופן שבו אני מגיב, היא מייצרת מבחינתו את התגובה. זאת אומרת, קשה מאוד לדבר על מפגש שהוא מפגש שבו אני מצליח להגיד מהי האמת באמת. יש כאן יצירה משותפת, ייחודית, פרטיקולרית לכל מפגש. ואותו אדם יספר את אותו סיפור למישהו אחר, בצורה שהיא לא אותו סיפור, אלא בצורה שונה. והריקוד המשותף הזה יכול להיות ריקוד מאוד מיטיב, אבל הוא יכול להיות גם ריקוד מאוד הרסני. במילים אחרות, לפי הגישה הזאת, שאלת האמת, או מה המציאות האובייקטיבית, היא הופכת להיות במילים
אולי קצת חסרת תוחלת, אולי אפילו קצת נועלת, להתיימר להגיע אליה. אז אם אנחנו נמצאים באיזה ארץ מראות מעוותת, מעוותת, שאי אפשר יהיה לעולם לבודד את המציאות משום שהכל עובר דרכנו, זה נראה שצריכים קרקע יותר יציבה. אני בוודאי לא רוצה להכריע בין הגישות האלה. אני רוצה אולי להתייחס אליהם יותר, ובזה אני רוצה לסיים, כארבע גישות שמאירות פנים שונים של המפגש עם האחר, ושמאוד חשוב שבמפגש שלנו עם האחר או במפגש שלנו עם המציאות, אולי נוכל לקרוא אותה דרך הקשבה לכל אחת מהעמדות האלה. אולי הגישה הראשונה שהזכרתי, אולי נוגעת למשהו אולי שהוא כן משותף לכולנו, אולי נובע מאספקטים שנקרא להם ביולוגיים, שהם משותפים, והוא יוצר איזשהו בסיס לאיזשהם מבנים משותפים, שחלקם אולי פסיכולוגיים וחלקם אולי בלשניים, ובמובן הזה היא גואלת אותנו מאיזה מגדל בבל, זאת אומרת של אתה לא יכול להבין כלום. אולי אותם מבנים מכוננת שפה, מכוננת כל מיני דברים שהם יוצרים בסופו של דבר בסיס מציאותי שיש בו משהו שבהחלט אולי גם ניתן להישען עליו. אבל האספקט השני, וזו הגישה השנייה שמפנה את תשומת ליבנו, זה שקיים אולי גם אלמנט נוסף, וזה אולי החלק הייחודי והוא נוגע לאמפתיה. לחלקים של העולם הרגשי, של אותו תת-תת-תת, שהפוסק נתקל בו, זה לא עיוות. הרגשות יכולים לשמש, ואני אומר את זה פה לכל אחד מאיתנו, הרגשות שלפעמים יצא להם איזה כינוי גנאי, גם בפילוסופיה לא פעם היהודית, ההתפעלות, שנדמה לי שהיא יותר משהיא אמפתיה, היא הזדהות, הם יכולים לשמש כמצפן עבורנו. זאת אומרת, כשאני מתרגז, או כשאני אוהב, זאת אומרת שאני נתקל מול, במציאות שמייצרת בתוכי את אותה תגובה. וזה מספר לי משהו על המציאות. זאת אומרת, יותר משהרגשות הם בהכרח מעוותים, הם אולי יכולים, אם משתמשים בהם נכון, כלי לזיהוי יותר מדויק של מה שנמצא בתוך המציאות. הדבר השלישי, זה שעם כל האמפתיה ועם כל היכולת שלנו להיכנס לתוך עולמו הפנימי של האחר, נמצאת שם איזושהי אחרות שאולי מגבילה את ההכרה שלנו. ולסיום, צריך אולי לקחת בחשבון שגם אנחנו שותפים במשחק הזה, ואולי מעצבים את אותה מציאות בתוך אותו משחק שבתוכו אנחנו נמצאים, כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. תודה רבה.